שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה והיא מהו השורש של כל, זאת אומרת כל החרדות וכל הפחדים שיש בעולם, ואני אסביר. בעולם שלנו יש המון סוגי פחדים והמון סוגי חרדות, וכשאני אומר פחדים, מבחינתי בן אדם שלא רוצה להיות חולה, זה נקרא שהוא מפחד להיות חולה. בן אדם שהולך ברחוב ולא רוצה ליפול, תוך כדי שהוא הולך, זה נקרא שהוא מפחד לא ליפול. השאלה היא, זה תמיד בעוצמה ובמינון של הפחד של הבן אדם. ככל שהאדם יותר אובססיבי על ה... יותר מרוכז בדבר שממנו הוא מפחד, ככה עוצמת הפחד עולה, וככה הפחד הזה הופך להיות, הופך לחרדה, אז החרדה עולה, והתסמינים עולים וכו' וכו'. והשאלה הנשאלת היא, זה מהו בעצם הדבר שבו, הדבר היחיד שבו תלויים כל החרדות וכל הפחדים שיש לבני האדם, לכל בני האדם בעולם, בכל הסוגים, בכל הזמנים וכו' וכו'. כי יש בעולם שלנו המון פסיכולוגים, חוכמולוגים, כל מיני כאלה ואחרים, שכל הזמן מנסים למצוא מה, במה תלוי הפחד של האדם. אומרים לו, תיקח תרופות, תיקח ככה ותיקח ככה, ואף אחד לא באמת מצליח להבין, לא רק שלא מצליחים לעזור לבני אדם להרגיש טוב, אלא שאפילו לא מצליחים לעזור לבני אדם להבין במה הם סובלים. וכמובן, מי שרוצה לעזור לעצמו או למישהו אחר להרגיש טוב, הדבר ראשון הוא צריך להבין במה הוא סובל. מה זאת אומרת במה הוא סובל? הוא סובל מחרדה. כשאני אומר במה הוא סובל, הכוונה להבין למה הוא סובל, מה גורם לו לחרדה הזאת. ורק אחרי שאדם מבין מה יוצר את כל החרדות והפחדים, רק אז הוא יכול להתקדם לשלב הבא. טוב, עכשיו מה עושים בעצם? מה, איך מתמודדים? והפעם אני אשיב בעצם לשאלה, מה נובעים כל החרדות והפחדים בעולם? והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. כל החרדות והפחדים בעולם נובעים מדבר, הם תלויים ונובעים מדבר אחד בלבד בעולם, והוא תפיסת הטוב והרע של האדם במציאות. ואני אסביר, כאשר אנחנו רוצים לבדוק האם דבר אחד תלוי בדבר אחר כן או לא, לדוגמה, בן אדם אומר, אם תעשה ככה וככה, לא יהיה לך חרדות ופחדים. אם היה ככה וככה, לא יהיה חרדות ופחדים. איך אנחנו בודקים האם באמת הדבר הזה הוא תלוי בדבר הזה? האם באמת השורש והסיבה של כל החרדות וכל הפחדים בעולם תלוי בדבר מסוים? מאוד פשוט. נבדוק את אותו דבר, נבדוק. אם הוא לא יהיה קיים, האם עדיין נשארו החרדות והפחדים? ולפי זה נראה אם זה תלוי בו או לא, באופן מוחלט. ומה שבעצם אמרתי, שכל החרדות והפחדים בעולם תלויים בתפיסת הטוב והרע. מה זאת אומרת? כל זמן שבן אדם יודע להבדיל ברמה השכלית וברמה הרגשית שלו בין טוב לרע, דהיינו, כל זמן שאני אומר להבדיל, ושאמרתי להבדיל ברמה השכלית והרגשית, התכוונתי שאפשר להבדיל, השאלה באיזה רמה. הרעיון הוא שכל זמן שהאדם לא רוצה, נחדד את זה יותר פשוט, כל זמן שאדם לא רוצה להרגיש רע, תמיד יהיה לו פחד וחרדה. מה זה רע? מה זה פחד? פחד פירושו החשש להרגיש רע. אף אחד לא מפחד להרגיש טוב, אף אחד לא חרד להרגיש טוב. אם בעולם היה רק טוב, האדם לא היה יכול לפחד, כי אין ממה לפחד. אם יש רק טוב, טוב מוחלט, יש רק טוב, אין דבר כזה רע, האדם לא יכול לפחד, אין לו מה לפחד. עכשיו, ברגע שיש במציאות שלנו דבר אחד שהוא רע, ודבר אחד שהוא רע, הדבר הכי קטן בעולם, הכי קטן, לא משנה מה, אוטומטית האדם מתחיל לחוות פחד. האדם מפחד שלא יקרה לו הדבר הרע. וכמובן, זה גם לצד השני. זאת אומרת, אם האדם היה חושב שהכל רע באופן מוחלט, רע פירושו שהכל רע, פירושו שאין דבר כזה טוב, יש רק רע בעולם, אבל הכל אחד, יש רק רע, אין דבר כזה טוב, גם אז האדם לא היה מפחד. כי מה אתה מפחד? שמה יקרה לך? שיקרה לך רע? הרי כבר עכשיו רע, לא יכול להיות לך יותר רע. עכשיו, אף פעם לא יכול להיות לך יותר גרוע ממה שיש לך עכשיו. ואף פעם לא יכול להיות לך גם פחד גרוע ממה שיש לך עכשיו. כי הכל גרוע באותו מידה. ואז ממילא גם אז אין פחד. זאת אומרת, שבעצם כל החרדות וכל הפחדים בעולם וכל הסוגים וכל המצבים, הם תלויים בתפיסת האחדות והנפרדות של האדם. אם האדם תופס את הטוב ואת הרע כישות אחת, מבחינתו או הכל טוב או הכל רע, זה לא משנה, עיקר שהכל אחד. אם הוא טיפש מוחלט או חכם מוחלט, זה לא משנה. אם הוא אומר שהכל אחד, מבחינתו הכל טוב באותו מידה, וזה יכול להיות שהוא אוהב את כל המציאות באופן מוחלט, וזה יכול להיות שהוא שונא את כל המציאות באופן מוחלט, זה לא משנה, עיקר שזה אחד אצלו. אם זה אחד אצלו, והדגש זה באופן מוחלט, אם זה מוחלט שהכל טוב או הכל רע באותו מידה, אז ממילא אין לאדם לא חרדות ולא פחדים. אבל כל זמן שיש אצל אדם הבדל בין טוב לרע, שאומר זה אני רוצה וזה אני לא רוצה,
אוטומטית נוצר אצל האדם סוג של חרדה ופחד. וזאת הסיבה שבגללה שום פסיכולוג ושום בן אדם בעולם ושום דבר בעולם לא יכול להוציא את האדם מהחרדות והפחדים שלו, אלא אם כן הוא יבין שהכל אחד. כי כאשר יש לאדם חרדה, לא יעזור לו לחשוב שהכל לטובה, ולא יעזור לו להאמין שהכל לטובה, ולא יעזור לו להיות אופטימי, ולא יעזור לו להיות פסימי, ולא יעזור לו להיות בחשיבה חיובית, ולא יעזור לו חשיבה שלילית, ולא יעזור לו שום דבר שבעולם, ולא יעזור לו כדורים, ולא יעזור לו שום דבר. הדבר היחיד, ודרך אגב גם כדורים, או מי שיתבונן, יראה שכל הטריקים של החשיבה החיובית, או חצי הכוס המלאה, או כל הטריקים למיניהם, אפילו הכדורים, מה שהם בעצם עושים, זה הם עוזרים, הם מטשטשים אצל האדם את היכולת שלו להבחין בין טוב לרע. זאת אומרת, האדם אומר, זה טוב וזה רע, שזה בסדר גמור להגיד זה טוב וזה רע. אבל כשאדם אומר, את זה אני רוצה, את הטוב אני רוצה, את הרע אני לא רוצה, אוטומטית נוצר הפחד והחרדה. עכשיו, ברגע שאדם לוקח כדורים, ברגע שאדם אומר לעצמו, אני חושב בחשיבה חיובית, אני מסתכל חצי הכוס המלאה, אני מאמין שהכל לטובה, וכו' וכו', הדברים האלה בסופו של דבר, מה שהם מנסים לעשות, או מה שהם בפועל גורמים, הם מורידים הבן אדם את מפלס החרדה, כאשר הם מצליחים לעשות, כי הרבה פעמים זה גם כן מעלה לבן אדם את החרדה, אבל זה מוריד לו קצת את החרדה, כי הם מטשטשים אצל האדם את הטוב ואת הרע. כי אם האדם אומר, הכל לטובה, אוקיי, אז יש יותר, אז יש פחות הבדל בין טוב לרע, כי גם הרע הוא לטובה, אז הוא יותר קרוב לטוב. ואם נגיד, בן אדם אומר, אני אופטימי, או אני אסתכל חצי הכוס המלאה, או חשיבה חיובית, גם אז בעצם הוא מטשטש את ההבדלים שבין טוב לרע. אבל הנקודה, ואם בן אדם לוקח כדורים, אז בכלל משהו דופק לו את השכל, ואז ברור שהוא לא יודע להבדיל בין טוב לרע, כי משהו אצלו כזה, הוא מטושטש, אז הוא כמו בן אדם שלקח סמים, או כמו בן אדם ישן, שהוא באמצע שינה, הוא לא מרוכז. אז הוא באזורים מסוימים, יכול להיות שהוא מרוכז בדברים אחרים, אבל בתחום של להבדיל בין טוב לרע, מבחינתו הוא כזה יותר זורם, יותר קליל, לכן בעצם הוא לא בחרדה. והרעיון בשורה התחתונה זה שהצרה בכל הפתרונות האלה שהם לא אמיתיים, כי הם לא עובדים עד הסוף, הם לא מגיעים לשורש, הם רק מנסים לגשש את השורש, אבל הם לא מצליחים להגיע לשורש. ובעצם העניין הוא די פשוט, כל החרדות וכל הפחדים בעולם, מכל הסוגים, כולל כל הסוגים, פחד מוות, פחד להשתגע, פחד לאבד שליטה, פחד מהפחד, פחד מפה, כל המשנה, כל הפחדים והחרדות נכנסים לדבר אחד, שהאדם עושה הבדלה בין טוב לרע. אם אצל האדם, אם האדם היה אומר, הדבר הכי רע בעולם טוב לי, בדיוק כמו הדבר הכי טוב בעולם, אם האדם היה מצליח, עוד פעם, איך הוא יצליח לעשות את זה, זו שאלה אחרת. האם הוא רוצה להצליח לעשות את זה, זו שאלה אחרת. כל איזה שאלות אחרות. המטרה פה זה לא להסביר מה לעשות כדי לצאת מהחרדות. המטרה פה זה קודם כל להבין בכלל במה זה תלוי. יכול להיות שזה תלוי באיזה דבר שאין לו שום פתרון, גם יכול להיות. אבל קודם כל לפחות נבין לפני שמחליטים מה לעשות, איך לעשות, קודם כל לפחות להבין מה הבעיה. וכפי שאמרנו, השורש, הבעיה של כל החרדות הפחדים, ושהאדם אומר זה טוב וזה רע. ואם זה טוב אני רוצה אותו, ואם זה רע אני לא רוצה אותו, ואם אני לא רוצה אותו, אז אוטומטית אני מרגיש רע. כי אני מפחד להרגיש אותו. כי חלק מהמהות של הרצון, כאשר האדם רוצה משהו, חלק מהמהות של הרצון זה גם התחושה של התשוקה שהדבר הזה יקרה, וגם הפחד שלא יקרה אחרת. זאת אומרת, עצם זה שאתה רוצה משהו, אוטומטית זה יוצר אצלך פחד. אם אתה רוצה משהו, בנאדם, אני רוצה לחיות, אני רוצה להיות בריא, אני רוצה להצליח למבחן, אני רוצה שהילדים שלי יצליחו, לא משנה, אני רוצה. עצם זה שאמרת שאתה רוצה, אוטומטית אמרת שמשהו אחר הוא פחות טוב. ואם אתה רוצה את זה, ומשהו אחר פחות טוב, במילה זה אומר שאתה בתוכך אוטומטית יוצר פחד מפני אותו משהו האחר. ובשורה התחתונה צריך לנסות להבין את המיקוד בדבר הזה. כי ילדים לדוגמה, ככל שיש להם פחות הבדלה בין טוב לרע, יש להם פחות חרדות ופחדים. אבל ככל פעם שמלמדים את הילד זה טוב וזה רע, זה טוב וזה רע, זה טוב וזה רע, איך שמלמדים אותו מוסיפים לו עוד פחד ועוד פחד ועוד פחד ועוד פחד. כל פעם שמלמדים את הילד, תקשיב, זה רע, תיזהר, תיזהר, זה רע, זה רע, משרישים ילד עוד פחד, עוד פחד, עוד פחד, עוד פחד, עוד פחד. בשורה התחתונה, המטרה פה הייתה להבהיר מאיפה נובע החרדות הפחדים. החרדות הפחדים נובעים מההפרדה של הטוב והרע.
ומי שיתעמק בזה עד סופו וינסה להבין מה זה טוב, מה זה רע, מי החליט שזה טוב, מי החליט שזה רע, ויתעמק בזה עד סופו, ממילא הוא יראה שהכל אחד ולא יהיה לו שום חרדות ופחדים, ושיהיה לכולם המשך יום שקט ובטוח ושינה נעימה כמו תינוק בן יומו.